א', ב', ג', למתחילים, כתבה ריקי זקן. יש לי א', יש לי אהבה, יש לי. יש לי אור, יש לי. יש לי ארץ, יש לי. יש לי איחול, יש לי. יש לי אולי, יש לי. יש עם קמץ, אהבה שלי. יש אור עם חולה מלא, אור שלי. יש עם סגול, ארץ שלי. יש עם חיריק, איחול שלי. יש עם שורוק, אולי שלי. יש לי א' בכל הצלילים, יש לי א', א' שלי. יש לי בית. יש לי בית שיש לי. יש לי בוען, יש לי. יש לי בטן, יש לי. יש לי ברכיים, יש לי. יש לי בובה, יש לי. יש עם פתח, בית לי. יש עם חולם חסר, בוא אין לי.
יש ב עם סגול, בטן לי. יש בי עם חיריק, ברכיים לי. יש בו עם קובוץ, בובה לי. יש לי בית בכל הצלילים, יש לי בית, בית שלי. יש לי גימל. יש לי גא, גדול אני. יש לי גו, גובר אני. יש לי גא, גבר יש לי. יש לי גי, גינה, יש לי. יש לי גו, גוף, יש לי. יש גימל עם קמץ, גדול, אני. יש גימל עם חולה מלא, גובר אני. יש גימל עם סגול, גבר שלי. יש גימל עם חיריק, גינה שלי. יש גימל עם שורוק, גוף שלי. יש לי גימל בכל הצלילים, יש לי גימל, גימל שלי.